חזרנו, חברת אובר הודיעה שעצרה את הניסויים והפיתוח של הרכבים האוטונומיים שלהם, וזאת בעקבות מותה של האישה שנדרסה ביום ראשון באריזונה מרכב ניסוי אוטונומי של החברה. האם זה אירוע שישנה את הריצה לאוטונומיה? נמצא איתנו כאן כתב הרכב בועז קורפל, איש ערוץ הספורט עולם הרכב, שלום. שלום, שלום. תראה, זה קצת מגוחך, אמנם אירוע טרגי, אישה נהרגה בתאונת דרכים, אבל אם אנחנו מתייחסים לסטטיסטיקה העולמית, אנחנו מדברים על מספרים עצומים ששם נוהגים נהגים, אבל אין ספק שזאת ידיעה שמרעישה את העולם. נכון, אבל אם אני אתייחס באופן אמיתי, עם כל הצער לדבר של מה שקרה בטמפי, אתה זוכר שגם המטוסים הראשונים, לפני האחים רייט, אנשים גמרו בכל מיני תעלות והתרסקו בכל מיני שדות, אז מה, הפסיקו את הטיסה? לא, ודאי. הטיטניק טבע, אנשים הפסיקו... אבל הם כן הפסיקו את הניסויים. הפסיקו את הניסויים, כי היום אתה נמצא... תשמע, גם הפסיקו אז את הטיסות או את הניסויים כדי לבדוק מה קרה ולהשתפר קדימה. גם הם יעשו אותו דבר. הטיטניק טבע, הפסיקו לשוט? לא. רכבות נופלות מהפסים שלהם, מפסיקים לנסוע? גם לא. אז מה זה אומר? זה אומר שהמקרה הזה יש לו שני היבטים. אחד, הוא קיסם קטן בגלגל הרכב האוטונומי, mm-hmm. ולא יותר, mm-hmm. אבל בהיבט השני, הם יעצרו, הם ילמדו, הם יתחקרו, הם יתקנו, וכל התיקונים שלהם יחלחלו למטה גם לחברות אחרות, ולא רק אצל כן, אובר. אבל תסכים איתי שכל הסיפור הזה היה למכור לנו את הבשורה הגדולה, שלא רק שלא נצטרך לנגוע בהגה, או בכלל להפעיל את הרכב, אלא גם הוא בטוח יותר, הוא מוגן יותר. פתאום, משהו מתנפץ. דבר והיפוכו. הבשורה הגדולה לא תהיה כזאת. אתה תהיה חייב לגעת בהגה, וגם, כמו שאמרת בדברי הפתח לתוכנית, האחריות תהיה על הנהג בסופו של יום. אין דבר כזה, אתה מנמנם לך או עובר על ההודעות בטלפון והאוטו עושה מה שהוא רוצה. זה לא יקרה. זה לא יקרה. גם טייס יכול לשים טייס אוטומטי, המטוס יכול להמריא, לטוס מכאן עד ארצות הברית ולנחות לבד, אבל הוא עדיין שם. האחריות תהיה עליו, וגם ככה על הנהג. אבל בסופו של דבר, הדבר ההפוך לסיפור הזה של האחריות זה שבכל זאת תוכל ליהנות מנסיעה אוטונומית, כי רכב לא יתבלבל, לא יקבל טלפון באמצע, הוא לא יעייף, הוא לא יטעה בדרך, הוא יחזור על אותן פעולות כל הזמן, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, ולכן הוא יעשה את זה בטוח, כי הוא ישמע לחוקים. טוב, אז בוא חסכת לי את השאלה של מי אחראי, גם אם כן או לא הנהג אחראי. קח אותנו שנים קדימה, מתי זה יקרה באופן... מלא. תראה, אני מניח שבטווח של ה-15 שנים הקרובות זה יקרה, אבל בתאי שטח מוגדרים, בנתיבים מסומנים, מיוחדים. אבל אתם יכולים לשכוח מזה בדורנו פה בישראל. תראה, זה יקרה כאן, זה גם קורה בשדות ניסוי בישראל, כי יש כמה חברות שמפתחות את זה אפילו כאן. התשתית צריכה להשתנות בצורה מאוד מאוד דרמטית, התמרורים, הנתיבים, ועוד המון המון דברים אחרים. בסופו של יום, כשרוב המכוניות שתיוצרנה, תהיינה כאלה, לא תהיה ברירה, ותצטרך גם לפנות כמה מאות מיליוני מכוניות מכבישי העולם, כדי שאלה ישלטו. אז זה יקרה, זה יקרה, אבל הדרך עדיין ארוכה. טכנולוגיה מפוארת, תודה רבה לך שבאת אלינו. לילה טוב.